החוק הראשון של ניוטון הוא אחד החוקים המפתיעים והיפים ביותר בפיזיקה. גוף שסכום הכוחות שפועלים עליו שווה לאפס, יימצא במנוחה או ינוע במהירות קבועה בקו ישר. ובמילים אחרות, אם גוף נמצא במנוחה, זה אומר שסכום הכוחות שפועלים עליו שווה לאפס. אם גוף נמצא במהירות קבועה בקו ישר, זה אומר שסכום הכוחות שפועלים עליו שווה לאפס. או באופן אחר, אם סכום הכוחות שפועלים על גוף שווה לאפס, הוא יימצא באחד משני המצבים, במנוחה או במהירות קבועה בקו ישר. מבחינה מתמטית, אפשר לכתוב את החוק באופן הבא. סכום הכוחות שווה לאפס, זה אומר שהתאוצה של הגוף שווה לאפס. כלומר, הגוף נמצא במנוחה או במהירות קבועה, שניהם מקרים שבהם התאוצה שווה לאפס, וזה כמובן עובד גם בכיוון ההפוך. אם התאוצה של גוף שווה לאפס, כלומר, אם גוף נמצא במנוחה או נע במהירות קבועה בקו ישר, סכום הכוחות שפועל על הגוף שווה לאפס. את החוק, חשוב לומר, צריך לכתוב עבור כל ציר וציר בנפרד, כי בכל ציר הגוף יכול להיות במנוחה או במהירות קבועה או אחרת. כלומר, אנחנו נכתוב סיגמה Fx שווה ל-0, מכאן נובע שהתאוצה בציר X שווה ל-0, ולהפך, אם סכום הכוחות, אם התאוצה בציר X שווה ל-0, זה אומר שסכום הכוחות בציר X שווה ל-0, וסיגמה Fy שווה ל-0, מכאן נובע שהתאוצה בציר Y שווה ל-0, ולהפך, אם התאוצה בציר Y שווה ל-0, זה אומר שסכום הכוחות בציר Y שווה ל-0. ייתכנו מקרים שבהם סכום הכוחות בציר מסוים שווה ל-0 ובציר אחר שונה מ-0, ואז נוכל עבור אותו ציר שבו סכום הכוחות שווה ל-0 לומר שהגוף במנוחה או נמצא במהירות קבועה בקו ישר. נסתכל על דוגמה פשוטה. מסה M מונחת על גבי משטח. המסה לא זזה ימינה ולא זזה שמאלה, לא מטפסת למעלה ולא מטפסת למטה, זה אומר שהגוף נמצא במנוחה, זה אומר בהכרח שסכום הכוחות שפועל על הגוף שווה לאפס, גם בציר X וגם בציר Y. נרצה להבין מהם הכוחות ומהו גודל של כל כוח שפועל על הגוף. נסרטט תרשים כוחות. כאמור, תרשים כוחות, אלה הם כל הכוחות שפועלים על המסה M. על המסה M פועל הכוח MG, כמו על כל גוף, ופועל כוח נורמלי כלפי מעלה. בציר X אין בכלל כוחות. בציר Y אנחנו רואים כוח נורמלי כלפי מעלה וכוח MG כלפי מטה. נסמן כיוון חיובי, היות ואנחנו עובדים בוקטורים, אז הכיוון החיובי של ציר Y יהיה כלפי מעלה. היות והגוף נמצא במנוחה בציר Y, נוכל לומר שאם סיגמה FY שווה ל-0, אם A בציר Y שווה ל-0, כלומר אם הגוף במנוחה בציר Y, זה אומר שסכום הכוחות בציר Y שווה ל-0. AY שווה ל-0, היות והגוף במנוחה, הגוף במנוחה בציר Y, מכאן נובע שסיגמה FY שווה ל-0. סכום הכוחות בציר Y הוא החיבור של הכוח הנורמלי והכוח MG. אבל נזכור, מדובר בווקטורים, כל אחד מהם מושך לכיוון אחר. זה אומר N, שאותו אני לוקח כחיובי, היות והוא בכיוון החיובי שלי, פחות MG, שאותו אני אסמן כשלילי, כי הוא בכיוון מינוס Y כובע, שווים בסך הכל ל-0. זה אומר שהכוח הנורמלי שווה ל-MG. לא ממש מפתיע. הגוף נמצא במנוחה, פועלים עליו שני כוחות, הכוח הנורמלי חייב להיות שווה לכוח MG. אם הכוח הנורמלי היה גדול מ-MG, הגוף היה מטפס למעלה. אם הכוח הנורמלי היה קטן מ-MG, הגוף היה נכנס למשטח. שני מצבים בלתי אפשריים. נסתכל על מקרה פשוט דומה. שוב אותה תקרה. יש לנו מסה שמחוברת בחוט לתקרה. גם כאן פועל כוח MG כלפי מטה, ופועל כוח T בכיוון של החוט. אין כאן משטח ולכן אין כוח נורמלי. נסמן כיוון חיובי כלפי מעלה. היות והתאוצה בציר Y שווה ל-0, הגוף לא מטפס למעלה ולא יורד למטה. סיגמה FY שווה ל-0. מכאן נובע ש-T, שהוא בכיוון החיובי שלי, פחות MG, שווים ל-0.
ונוכל להסיק ש-T, המתיחות, שווה ל-MG. אלה הם דוגמאות פשוטות עבור החוק הראשון, שבהם אנחנו מסתכלים על ציר מסוים, ורואים שהגוף נמצא במנוחה, במצב סטטי, במנוחה. זה אומר שהתאוצה שווה ל-0, ומכאן נובע שסכום הכוחות באותו ציר שווה ל-0. אם נסמן כיוון חיובי, ניקח את הכוחות שבכיוון החיובי בפלוס, הכוחות שנגד הכיוון החיובי במינוס, נחבר את כולם יחד ונשווה ל-0, וכך נוכל למצוא כל כוח וכוח.